שלום, שמי מיכל ויזל, בעלת הקליניקה ויזל אסתטיקה רפואית. הקליניקה נמצאת ברחובות, צמוד למרפאת השיניים של בועז ויזל בעלי. המרפאה עוסקת בשיקום ואסתטיקה. המרפאה הזו היא מרפאה משלימה לאסתטיקה של הפנים. אנחנו עובדים עם חומרים בטוחים, עובדים אצלנו שני רופאים בעלי ניסיון, דוקטור אלעד מושל ודוקטור רותי מילר. מאוד חשוב לנו להיות קשובים למטופלת, כדי להבין מה מפריע לה ואיזה פגמים היא רוצה לטפל ומה היא רוצה לשפר. מאוד חשוב לנו שהמטופלת תצא במראה טבעי, לא תהיה עשויה מדי, אבל תצא עם אור בריא, מטופח וזוהר. אתן מוזמנות אלינו לקליניקה שנמצאת ברחוב הנרקיסים 7 ברחובות. מרפאה רגועה, שקטה, באווירה של טבע. קבל אצלנו אבחון ולאחר מכן תוכנית טיפול, כל אחת מה שמתאים לה. אז אנחנו מחכות לכם.